נכנסים לצ'אט GPT וכותבים שיכתוב סיפור קצר על נושא מסוים שמעניין לכם ואז לוחצים. להעתיק את הסיפור לתוך התרגום כדי לשמוע אותו. שומעים את הסיפור בתרגום. אחרי ששומעים את הסיפור בתרגום, מעתיקים אותו לקובץ וורד. מסמנים את פסקאות בסיפור ויוצרים מכל פסקה תמונה מיוצר התמונות בינג. נכנסת ליוצר התמונות של בינג וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לכל פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה. כותבת את השם של הסיפור ומגדילה גם אותו. נכנסת ליוצר התמונות של בינג וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לכל פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה. נכנסת ליוצר התמונות של בינג וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה.
ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לחול פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה. נכנסת ליוצר התמונות של בין, וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לחול פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה. נכנסת ליוצר התמונות של בין, וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לחול פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה. נכנסת ליוצר התמונות של בין, וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לחול פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה. נכנסת ליוצר התמונות של בין, וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לחול פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה.
נכנסת ליוצר התמונות של בינג, וכותבת תמונה אמיתית של הנושא שבחרתי או תמונת אנימה של הנושא שבחרתי. בוחרת או בוחרת את התמונה שהכי אהבתי אותה ומורידה למסמך עם השם שלי במחשב. ושמה את התמונה שבחרתי מתחת לחול פסקה בסיפור. מגדילה את התמונה ואת המילים ומשפרת את הסיפור שיהיה יפה. זה התוצאה הסופית ליצור סיפור קצר. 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 וזהו, ככה יוצרים סיפור קצר עם